מה קרה לך? פה שני רסיסים שישארו לכל החיים, אבל אחד שהוציאו בהצלחה. חשוב לי לומר שאנחנו רק מחכים להחלים, לחזור. אנחנו יודעים שהפנים צפונה, ומחכים לזה. אני בבית חנון, יד ורגל, RPG, שתי כדורים. האורג שנפתח פה, יצליחו לטפל לי בהכל. ארבע מקומות ברגל, עוד שלוש מקומות ביד. שאלה, נאמר שאלה. או שבר מרוסק. הוריד לנו RPG ביני לבין הקצין. אחרונה לברכה, הוא עוד נהרג במקום. עדן פרוביזור. מהרסיסים עדן נהרג ואני נפצעתי קשה. אני נפצעתי קשה מאוד, הייתי מורדם מונשם 15 ימים, עוד כמה ימים אחרי זה בטיפול נמרץ. ברוך השם הלוחמים שלי בסדר. איפה נפצעת? אני רואה ברגל? ברגל, בבטן, בצוואר. זה צמא הצוואר שלו. נכנסתי ערב חנוכה להכניס הספקה של יהדות חנוכיות ושיעורי תורה. אני קרן רבא. אוקיי. וקיבלתי כדור, לא ברור מאיפה, הייתי בתוך המגנן, במקום בטוח. אבל השם שלח כדור אחד ספציפי, בא לבקר אותי בירך, וגם שיעור על לראות הרבה הרבה ניסים מסביב. יאיר זה נס באמת מיוחד, אבל ראית כאן אוסף וראית הרבה.